שיחות באולפן עם אילת מידן. שלום לכולם, ברוכים הבאים לפודקאסט שלי, והיום אני מארחת באולפן את אומני גל ורון פרוינד. שלום לכם. אהלן. שלום, שלום. אומני ורון הם זוג בחיים הרבה מאוד שנים, וגם בעבודה הם מייסדי שיטת אומני תרפי, פסיכותרפיה דרך הגוף, שבאמצעותה אתם מטפלים כבר 25 שנה גם בקליניקה בארץ וגם בדנמרק, וגם הקמתם ביחד לפני 14 שנה בית ספר להכשרת מטפלים בשיטה שלכם. נכון, ממש ככה. אז היום אנחנו נדבר מן הסתם על שיטת הומניטרפי. בכלל, תספרו לי קצת על מה זה פסיכותרפיה גופנית, על הגישה המיוחדת שלכם, גישה חיובית רדיקלית, גם בחיים וגם בטיפול, על המסע האישי שלכם לעבר הטיפול ולעבודה המשותפת שלכם. אז אולי נתחיל ככה בזה שתספרו לי קצת בעצם על הומניטרפי ועל פסיכותרפיה גופנית. פסיכותרפיה גופנית היא כלי מאוד עוצמתי ליצירת שינוי בחיים. הגוף שלנו הוא ייצוג של כל עולמנו הפנימי. כל ההיסטוריה שלנו, כל החוויה הרגשית שלנו, דפוסי ההתנהגות שלנו, הצורה שבה אנחנו מתבוננים על העולם, היא מוטבעת בתוך הגוף. הגוף שלנו הוא גם מחבר בין החוויה הפנימית הסובייקטיבית שיש לנו על העולם והחוויה החיצונית, הנסיבות החיים שלנו, והמקום מפגש הזה הופך להיות מעבדה מאוד מאוד אפקטיבית ליצירת שינוי בר קיימא בחיים. יש כל מיני שיטות שעובדות דרך הגוף. השיטה שלנו, הייחודיות שלה, שהיא מכניסה בעצם מובנות לתוך התהליך, ומצד שני, המובנות הזאת היא כמו השלד בגוף של האדם. אם השלד בנוי היטב, זה אומר שיש הרבה חופש של תנועה. אנחנו משלבים מפה טיפולית עם גישה מוסדרת, ומצד שני זה מאפשר המון חופש והמון אינטואיטיביות בתוך המרחב הטיפולי, המון יצירתיות. כן, כל מפגש הוא בעצם uh, מין מסע. כן, אני יוצאת עם מטופל לתוך הרפתקה, שאני לא יודעת לאן אני אלך, או לאן אני אגיע, אבל אני יודעת לאן אני מכוונת. אני מכוונת אל עבר האיכויות, העוצמות, הטוב, היופי של האדם. וכשאני מכוונת לשם, אז אני מוכנה לעבור דרך מקומות לפעמים פחות טובים, פחות נעימים, קשים, מפחידים. אנחנו ממש יוצאים למסע לחיפוש הטוב. וכל הדבר הזה קורה דרך הגוף, או שהוא קורה בשילוב שיח? כל טיפול מתחיל בשיח, עובר למיטת טיפולים וחוזר לשיח. זה אומר, אנחנו רוצים בהתחלה להבין על מה עובדים, על איזה סיטואציית חיים שאנחנו רוצים לשנות, איך זה מרגיש, איך זה מופיע. ואז אנחנו לוקחים את אותה סיטואציה ומעבירים אותה לחוויה של הגוף. בעצם חוקרים את המצב הזה בתוך הגוף גם כדי לזהות את האוטומטים שמופיעים בחיים ובגוף וגם בשביל לראות מה חדש צריך להילמד שם. מה האלטרנטיבה, מה הנתיב ההתפתחותי החדש? זה המטרה של הטיפול בעצם, זה... ולעזור לבן אדם לפתח את יכולת הבחירה שלו בחיים. בעצם היכולת לבחור היא מאוד קשורה לאיך הגוף הפיזי מגיב להתניות, לכל מיני סיטואציות, לטריגרים בחיים. יש לנו כל מיני אוטומטים ששולטים בנו. כשאנחנו נכנסים לתוך החקר של העבודה עם הגוף, בעצם אנחנו יכולים לזהות את האוטומטים ודרכם לפתוח נתיבי בחירה חדשים. איך אתם מראים לבן אדם שבעצם יש לו איזשהו דפוס גופני? שהוא גם השתקפות של דפוס רגשי או התנהגותי כלשהו. הגוף בעצם מאפשר לנו לעבוד על החוויה של הבן אדם. אנחנו מסתובבים עם איזושהי חוויה בגוף שנלמדה איפשהו בילדות, ואנחנו ממשיכים לשחזר אותה, כן? מהאדם שהולך עם כתפיים כפופות, הן לא סתם כפופות. באיזשהו שלב הוא כופף אותם ונשאר ככה. הוא מגן על משהו, הוא שומר על משהו, הוא מתחבא ממשהו. כמובן יש... אין סוף מורכבויות בכמה הגוף מספר את הסיפור שלנו. ובעצם אנחנו מסתובבים עם חוויה מסוימת בעולם שמייצרת מציאות מסוימת. יש הבדל אם אני אכנס לחדר עם חזה מורם או עם גב כפוף. הסביבה תתייחס אליי אחרת. המציאות שלי תשתנה. אז אנחנו מלמדים בעצם את המטופלים שלנו את מה הם עושים, את האוטומט. ומלמדים אותם מה טוב שם, ומצד שני, עוזרים להם להתחיל לבחור חוויה פנימית אחרת, שתייצר להם חוויה חיצונית אחרת. ואיך אתם התגלגלתם לתוך העולם הזה של הפסיכותרפיה הגופנית? מאיזה כיוון כל אחד מכם הגיע? במסע האישי שלכם בחיים? אנחנו, כל אחד מאיתנו התחיל את ההכשרה הטיפולית שלו עוד לפני שנפגשנו כזוג. אבל אם אני מציין איזשהו רגע אה, מכונן, חיינו בספרד כמה שנים. בגיל 38 קיבלתי מתנה ליום הולדת, מפה אסטרולוגית, שבה נאמר לי שכל הכוכבים שלי הם באלמנט אש ובאלמנט אוויר, ואני כולי בעולמות עליונים, וכנראה שאני לא עושה שום דבר פרקטי בחיים, כי אין לי אף כוכב באלמנט אדמה. <laughs> כמובן שזה הכעיס אותי, וכמובן שזה גם היה נכון. <laughs> שבוע אחרי זה התחיל לי אה, שלושה חודשים של התקפי חרדה. ובגלל שאני בתוך העולם הטיפולי, אני יודע שכשבאים התקפי חרדה, זה משהו בתוך הפנימיות אומר, מספיק להדחיק, יש כאן איזשהו סכר עצום של חוויה שאתה לא מסכים לחוות, והסכר הזה נפרץ ומתחיל לשטוף אותנו. ושלושה חודשים הייתי בתוך התקפי חרדה של לקום בלילה עם דפיקות לב, ונפילת לחץ דם, ו... שלושה חודשים כאלו אני נושם ונושם ונושם ועובד עם זה. ואחרי שלושה חודשים, אומני חוזרת מדנמרק, ששם יש לה קליניקה שהיא נוסעת כמה חודשים, כל כמה חודשים לעבוד. והיא אומרת לי, ביקשו ממני ללמד את מה שאנחנו עושים, אנחנו מסוגלים. ואני אמרתי מיד, ברור. כי מיד אמרתי, אוקיי, שהיא לא תגיד לי, אני לא עושה שום דבר פרקטי, אני הולך לעשות משהו פרקטי בחיים האלו. והיכולת לזהות כל מחסום, כל משהו שהוא אה, לא נגיש, להסתכל עליו כאתגר ולא כאל בעיה, זה מה שחיבר אותי ועזר לי לזהות שהנה הרגע שבו אני מוריד את כל הרעיונות הנשגבים שנמצאים בעולמות עליונים למשהו שהוא מאוד פרקטי וישים במציאות. וכמה חודשים אחרי זה התחלנו ללמד אה, אומניתרפי. שם זה נולד. ובאמת עברו לך התקפי חרדה מלעשות את זה? והתקפי חרדה עברו ככל שנכנסנו לתוך עשייה. זה ממש היה כמו איזה wake-up call, להתחיל לנוע, להתחיל ליישם, להתחיל לעשות את הרעיונות פרקטיים. וזה נהיה חלק מהגישה שלנו, שאומרת אה, כל דבר, גם אם הוא נראה לך ונכווה לך הכי נורא שבעולם, יש שם איזשהו זרע של אה, הזדמנות לגדילה. יש שם משהו טוב שמצפה לך. אם תסתכל עליו ותתייחס אליו ככה, ותבוא אליו כגישה של חוקר. אם אנחנו מסתכלים מעיניים של למידה, אז הכל יכול להיות חיובי. אין משהו, אין את הדיכוטומיה הזאת של זה טוב שקרה לי וזה רע שקרה לי. זה הכל נהיה מסע של חקירה וגדילה. שזה מה שאתם קוראים החיוביות הרדיקלית כלפי החיים וכלפי הטיפול. כן, גם כלפי מה שקורה לי מבחוץ, וגם כלפי מה שקורה לי מבפנים. כן, ההתקפי חרדה של רון, מה שהם גרמו לי לעשות, לשבת לידו, ופשוט להגיד לו, תאפשר. כן, וגם הוא היה בתוך הדבר הזה של, אוקיי, כן, אני עכשיו מאפשר את התקף חרדה. אני חושבת שמישהו אחר היה נוסע למיון, mm -hmm. כן, בעוצמה שזה היה, שמרגיש... או מתחיל מרגיש, לקחת כדורים נוגדי חרדה. או מתחיל לקחת כדורים, או עושה משהו כדי להפסיק את זה. כן, הוא, הוא ממש היה ברגעים שהוא אמר לי, נראה לי אני הולך למות. אמרתי לו, אתה לא הולך למות, הכל בסדר, רק תנשום, אני איתך. ואז ה, באמת ההתקפים האלה הלכו ופחתו, ומשהו התחיל להיבנות בחיים, במציאות. הדבר הזה יצר כל כך הרבה כוח וכל כך הרבה בהירות על איך אנחנו עובדים, שיכולנו לצאת עם זה עם המון ביטחון החוצה. ואיך את התגלגלת לזה מהדרך שלך? אני יודעת שלמדת איזון גוף נפש פעם, נכון? כן, למדת שיטת גרינברג. אני חושבת שהעבודה עם הגוף אה, הייתה לי תמיד משהו מאוד מאוד טבעי. אני ממש, לקח לי זמן להבין שלא כולם מקשיבים לגוף כמו שאני מקשיבה לו, שחווים הכל דרך הגוף, כן? בגלל זה אני גם חווה נורא חזק. אני לא מסתובבת בן אדם אה, קול, אני לא קול. והרגע של ה... מבחינתי של ההיוולדות של האומניתרפי, היה אחרי איזה שבועיים בדנמרק שעבדתי כמו משוגעת ועבדתי עם השיטות האלה שלמדתי, שזה שיטות שעובדות עם המון כוח. ומה שקרה זה שהתחילו לכאוב לי המפרקים של הידיים. לא יכולתי להזיז אותם והייתי בעצם בסוג של היסטריה. אמרתי, אני חוזרת לארץ, מחכים למטופלים, ואני משותקת, אני לא יכולה לגעת. ואז קיבלתי תקשור. מגילי, אחותי, שעובדת איתנו באומניתרפי, היא היום חלק מצוות המורים. והישות שהיא מתקשרת, הוא אמר, המקום הזה הוא נקודת מפנה, יהיה לך שיטה משלך. אז זה היה נראה, נראה לי הזוי, מה שהוא אומר. אבל חזרתי לארץ והבנתי שאני צריכה לשנות את איך שאני עובדת. נכנסתי לקליניקה, דיברתי קצת עם המטופלים, נתתי להם לשכב על המיטה. ורק הנחתי בעדינות ידיים ויצרתי כוונה. פשוט עברתי לעבוד רק עם כוונה. וזה חידד את כל העבודה שלי. קראתי לזה בזמנו תדר, אני מורידה תדר. שנים אחר כך שמעתי על תטא הילינג שזה בדיוק מבוסס על זה, אני לא יודעת בדיוק מה עשיתי, אבל היה ברור שכשאני מתדרת משהו בגוף שלי, זאת הכוונה. אני רוצה ללמד מישהו, למשל, חוויה של אומץ. אני בונה את זה בגוף שלי, את חוויית האומץ, ומתדרת לו גוף אל גוף, כן? עושה רזונציה של החוויה שאני רוצה ללמד. זה כמעט כמו הילינג בעצם, מה שאת uh, מתארת. זה... שאת מניחה ידיים ומעבירה אנרגיה כלשהי. נכון, אבל ההבדל בין הילינג לזה, זה שאני ממש מייצרת את זה בתוך המערכת העצבית שלי. שזה בעצם מה ששחקנים עושים. שחקן mm. טוב, זה מה שהוא עושה. הוא אומר, הוא מתלבש בתוך משהו, ועכשיו הוא הוא, הוא הדבר הזה, כן? וברגע שהבנתי שזה מה שאני עושה, בעצם היה אה, שינוי בכל התפיסה של איך אני עובדת עם גוף, שהמגע הוא רק עוד כלי. האמת היא שזה היה רגע שבו באמת אה, העבודה קיבלה איזושהי תפנית, אה, בגלל שפתאום התחלנו לעבוד הרבה יותר ברכות. המונח שנקרא לאפשר קיבל הרבה יותר מקום, לאפשר את החוויה שלנו, לאפשר את החוויה של המטופל. לא לשאוף שיהיה חזק ודרמטי, אלא לאפשר, לאפשר לפגיעות להיות ואיתה לנוע. אולי ככה כדי להפוך את זה למשהו קצת יותר ברור למי שמקשיב לנו, הרבה אנשים נמצאים בתקופה הזאת במתח. <ś stun> אולי תיתנו ככה דוגמה איך אתם עובדים ביחד. כשבן אדם בא אליכם במתח. אנשים מגיעים, הם יודעים שיש איזשהו מתח, אבל אז כשנשכבים על מיטת הטיפולים ופוגשים את זה בתוך הגוף, הם הרבה פעמים ממש בהלם. יש את אלה שאני אומר להם, טוב, תרפו את היד, אני מחזיק אותה, תרפו. ואני עוזב, והיד נשארת תלויה באוויר, הם לא קולטים שזה מוחזק. וכשהם קולטים שזה מוחזק... ומבינים שזה לא בגלל שכוח המשיכה התבטל מתחת ליד שלהם. <laughs> ההבנה הזאת היא שכבר אין להם את היכולת לתת פקודה לגוף להרפות, מכניסה אותם או לצחוק מאוד גדול, או לבלבול מאוד גדול, אבל פתאום זה משהו שאפשר לשנות אותו. כי אחרי כמה דקות של... לנשום, לזוז, להרגיש את ההחזקה, ללכת לתוכה. פתאום משהו מרפה, ולא רק שהכתף מרפה, כל החוויה הפנימית משתנה. כן, זה כמו להחזיק אחריות מאוד גדולה על הכתפיים, ואז כשמישהו אומר לך, תנשום, תרפה, ופתאום יש מקום בבית החזה, יש רווח, אפשר... ממש. והדבר הנוסף זה כשהם מגלים שההחזקה יש בה גם יופי, יש בה כוח. זה לא רק תרפה-תרפה, זה גם בוא תפגוש את כמה כוח אתה משתמש כל יום כדי להחזיק. ושהגוף בכלל, כשהוא מכווץ, הוא בכלל מנסה לייצר איזושהי יציבות ופוקוס, יש איזושהי מתנה ביכולת שלנו להיות אסופים. רק אם היינו יכולים גם לבחור מתי לא להיות ככה ומתי כן להיות ככה, זה היה ממש טוב. בדיוק. ואז ברגע שיש את הבחירה, הנה, אני יכולה לכווץ ואני יכולה להרפות. אני יכולה להביא כוח ואני יכולה להיות בתנועה ובגמישות. אני יכול לקחת אחריות, אני יכול להוריד מעצמי אחריות. בעצם החוויה הפנימית מתרחבת, והבן אדם מרגיש שמשהו בתוכו גדל. החופש של הגוף זה בעצם החופש שלנו לבחור. לבחור בתוך החיים. Mm -hmm. ואיך בעצם מתחברת לכל זה גישת החיוביות הרדיקלית שלכם? זה גישה מאוד פרקטית, כי כשאני יושב מול בן אדם... ולא משנה איזה פגיעות, איזה חוסר ביטחון הוא חווה. ואני מסתכל עליו, ומה שאני מחפש בעיניים שלי, זה מחפש לראות את הטוב בו. אני מחפש, הגישה שלי אליו היא חיובית. אני נותן לגיטימציה בתוכי לכל מה שעובר. אין שיפוטיות לגבי החרדות שאתה עובר, זה משהו לא טוב. זאת אומרת, אין משהו... לך אפילו את הגישה של צריך להפסיק אותם. לא. אפילו לא זה. זאת אומרת, כן לתת לגיטימציה לכל החוויות שיש בגוף ולראות מה הן מבקשות, מה הלמידה שמתאפשרת שם. קודם כל, כל החוויות הטראומטיות שלנו, הפחדים שלנו, הם נולדו במקומות ששם היינו לבד. השורש של זה זה חוויית הלבדות של ההתמודדות עם קושי כלשהו. וכשהאדם קודם כל חווה שהוא לא לבד, מי שמולו איתו לגמרי ומקבל את כל מי שהוא, את כל החוויה או לא שופט אותו, אז משהו קודם כל נרגע במערכת העצבית מעצם היחס הזה. ליותר קונקרטית, כן, כשיבוא אה, התקף חרדה, זה לא שאני רוצה בהכרח עכשיו להעצים אותו, ואני לא רוצה להשתיק אותו, אני רוצה ללמד את הבן אדם איך לפגוש אותו. הטיפול הוא אקט לימודי. שבעצם רוצה לחקור מה האנרגיה הזאת היא רוצה לספר לנו, מה המקום שלה. יש שם חלק מאוד גדול של הבן אדם שלמשל הודחק במשך המון שנים, ועכשיו כבר אי אפשר, הסכר הפנימי הזה כבר לא מחזיק את המים, ויש הצפה. ואני רוצה ללמד את הבן אדם לפגוש את הגל הזה של האנרגיה כדי לתעל אותו. אולי את רוצה, אומני, להוסיף משהו על איך מתבטא בעבודה עם הגוף אה, האישור הזה שאתם מדברים עליו, של כל החלקים שלנו? של כל מה שעולה בנו. לאפשר בגוף זה אומר לנשום אל תוך חוויה מסוימת. אז אפשר לנשום אל תוך חרדה, אפשר לנשום אל תוך דיכאון, אפשר לנשום אל תוך כאב בכתף, אפשר לנשום אל תוך חוויית עומס. זאת אומרת, הנשימה אומרת כן, וברגע שמתחילים להביא נשימה את הכן הזה אל תוך החוויה, היא מתחילה להשתנות, ואני קוראת לזה, היא חוזרת לשורשה. היא בעצם מגלה... את האיכות שרוצה להילמד. אז אתם בעצם אומרים שהדפוסים הרגשיים שלנו וההתנהגותיים שלנו, שהרבה פעמים אנחנו סובלים מהם, טמונה בהם בעצם גם איזושהי איכות חיובית שלנו. דפוסי ההתנהגות של הבן אדם הם בנויים מהאיכויות הכי חזקות שלו. אם אני באתי עם יכולת אנליטית גבוהה, כשאני אפגוש מקום פגיע, מפחיד אותי, למשל אינטימיות, והאינטימיות תתחיל לאיים עליי מה אני אעשה, מה הדפוס ההתנהגותי שאני מאמץ כדי לא לפגוש את הפגיעות הזאת, אני מתחיל לנתח את הדברים. זאת אומרת, יש לי דפוס פעולה שהמטרה שלו זה לעזור לי להתמודד עם פגיעות, לעקוף את הפגיעות, ואני בונה אותו מתוך היכולות הכי גבוהות שלי. ואז כשמישהו בא ואומר שיש לו איזשהו דפוס לא רצוי, אני מבין שמה שאני צריך לעשות זה לזקק את האיכות שנמצאת בתוך הדפוס. בהתפרצויות כעס יש הרבה אנרגיה פורצת, יש אנרגיה שמאפשרת לבן אדם לסמן את הגבולות שלו, יש חריזמה, יש הרבה כוח מתפרץ. אני לא רוצה לעצור רק את הכוח מתפרץ, אני רוצה ללמד את האדם את האיכות של הכוח המתפרץ. עצבות, יש בה רכות. יש בה איזשהו משהו שהוא הולך פנימה, יש בה משהו שמאפשר לעשות let go ולנוח. אם אנחנו רק נלחמים בעצבות הזאת, אז אנחנו לא מאפשרים לאדם להתחבר לכל האיכויות האלו. כל אותם חלקים שמהלך החיים שמנו, קברנו איפשהו, כי הם היו מסוכנים, כי הם היו פגיעים. מעניין אותי אם רוב האנשים שבאים אליכם... Uh, בגלל שזו פסיכותרפיה גופנית, וכאילו יש לה פחות פופולריות מפסיכולוגיה או שיטות ורבליות של טיפול. אז מעניין אותי אם רוב האנשים שמגיעים אליכם לטיפול, באים כי יש להם בעיות פיזיות שהם מתמודדים איתם. Uh, לא, רוב האנשים שבאים אלינו, אנחנו יותר מן uh, תחליף לפסיכולוג, אבל uh, האנשים שיבואו עם בעיה פיזית, זה אנשים שלא uh, מצליחים להיפטר מהבעיה הפיזית המון המון זמן, ומתחילים להבין שכנראה... יש בזה משהו רגשי יותר עמוק, והם באים ומבקשים בעצם לגלות מהו, על מה הדבר הזה יושב. וזה ממש משמח שהאנשים האלה מגיעים. אוקיי, הנה, מוכנים ללמוד משהו ולא רק ללכת ממומחה למומחה עם הבקשה, תעביר לי את זה, פיקס מי. אפשר יהיה אולי להגיד שמה שאתם עושים זה באיזשהו מקום, סוג של מין מעבדת מחקר כזאת, שאתם חוקרים את קשרי הגוף נפש. ואת ההשפעה של זה על דפוסי ההתנהגות שלנו ועל המציאות החיצונית שלנו? נכון. הייתי אומר שאנחנו מלמדים אותם, שאלת המחקר היא, מה הקשר בין עולמי הפנימי, בין החוויה הפנימית, הגופנית, הרגשית שבתוכי, לבין מציאות החיים שלי החיצונית. והתפיסת עולם שלנו והדפוסים שלנו הם מוטבעים בתוך הגוף. אז הגוף הוא המקום שבו אנחנו מסתכלים, בו אנחנו חוקרים. הוא זה שהולך איתנו לכל מקום. וכן חשוב להגיד פה שדפוס מסוים שהולך ומתעצם עם השנים, בסופו של דבר גם לובש מופע פיזי. ואני אף פעם לא אגיד לבן אדם שבא עם מופע פיזי של כאב כזה או אחר, אל תלך לטיפול רגיל, קונבנציונלי, כי זה רגשי. כל מה ש... הוא רגשי, כשהוא מתעצם, בסופו של דבר הוא פיזי, ואם יש למישהו סימפטום פיזי, הרבה פעמים תלך לרופא שיטפל בסימפטומים. אבל מבחינתי, השורש הוא דפוס פעולה מסוים שמתבטא בכל הרמות. לפני כמה זמן נכנס אליי לקליניקה מישהו עם סרטן סטייג' 4, החליט שאני הפתרון. שלחתי אותו לאונקולוג. שיטפל בסימפטומים, כי אם הוא לא יטפל בסימפטומים, לא יהיה לי עם מי לעבוד תכף. אז הוא עשה גם את זה וגם את זה. גם טיפל בסימפטומים, במופע הפיזיולוגי של זה, וגם עבד על המופע הפנימי, על השורש הפנימי של אותו, נקרא לזה מחלה, אותה הזדמנות. לא דיברנו עדיין על זה שאתם בעצם זוג שבחר לעבוד ביחד, על הדרך שעשיתם לתוך זה, וגם על אולי האיכויות השונות שכל אחד מביא. קודם כל אני אגיד שבלא בפיזי, אנחנו כל הזמן ביחד. זאת אומרת, ההרגשה, גם בקליניקה כשאני עובדת בלי רון, רון איתי. הדבר הזה שנקרא הומניטרפי הוא השילוב בין, נקרא לזה, הזכרי והנקבי, כן, האין והיאנג. רון מביא הרבה את המבניות והסדר, ואני יותר את האינטואיציה והחופש. הדבר הזה מייצר איזושהי תנועה מאוד מיוחדת ביחד. אז אתם כמו משלימים אחד את השני באיכויות. לגמרי, אנחנו צוחקים על זה שלפעמים בתוך הקליניקה, אני אומר, אמר, אני אומר לאומני, היום עשיתי, עשיתי אומני, עשיתי אותך, כאילו. <laughs> יש מקומות מסוימים שאני מרגיש עכשיו אני צריך רק להכיל. ואני עושה, מתלבש כאילו בהרגשה הזאת של להיות אומני. ואני מכיל, כי הנטייה שלי היא להגיד לבן אדם, אוקיי, זה המצב, בוא נראה מה יש כאן ללמוד. ולפעמים צריך רק ללכת ולאפשר את הפגיעות, את הכאב, להיות שם לפני שמייצרים תנועה. אז אפשר להגיד שאני עושה אומני, והרבה פעמים היא מספרת לי איך היא עושה רון בקליניקה. יפה. אז כבר האיכויות שלכם השתלבו אחד uh, בתוך השני. והן משתקפות לגמרי בתוך uh, הכשרה טיפולית היא מאוד משולבת. אולי באמת תספרו לנו על זה ככה לקראת סיום. אוקיי, okay, אז קודם כל נגיד שההכשרה הזאת רצה כבר uh, השנה, אנחנו פותחים את השנה ה-14. זה מיועד לאנשים שכבר הולכים בדרך הטיפול. Uh, מגיעים אלינו גם אנשים עם ניסיון של 15 ו-20 שנה, uh, ואנחנו, ומוסיפים למה שהם עושים בעצם את ה... את התפיסה ואת ה... ואת הכלים. חוץ מזה, אנחנו מקבלים ללימודים גם אנשים שעשו עם עצמם דרך. יש אנשים שכן באים ללא ידע, וההכשרה בעצם בנויה ככה שנותנת להם את כל הכלים לעבור את כל הדרך מאפס עד לטפל בתוך הקליניקה, אבל כן הייתי רוצה להגיד שהיא בנויה בצורה מאוד מיוחדת. היא בנויה כאילו מהפנים אל החוץ. השנה הראשונה, היא נותנת המון המון ידע והמון כלים, בעצם את כל המתודולוגיה של האומניטרפי. השנה השנייה לוקחת את המטפל לעומק של התהליך. זאת אומרת, עם הכלים שרכשנו, ללכת פנימה, לעבודה עם הילד הפנימי, לשכבות היותר עמוקות, לשורש של הדברים. והשנה השלישית היא פשוט ליווי לתוך הקליניקה, לסטאז' ובעצם ללוות את האדם בתוך הצעדים הראשונים, שזה הכי מפחיד. ויש לכם גם עוד מסלולים. לכל מי שמתעניין בהתפתחות אישית ורוצה לעבור דרך עם הומניטרפי וגם למנחי קבוצות שרוצים להשתמש בכלי הזה. אז מי שרוצה למצוא אתכם, מחפש הומניטרפי, פסיכותרפיה דרך הגוף, גם בפייסבוק, גם באינסטגרם וגם באתר שלנו. אז uh, תודה רבה לכם, הומני גל ורון פרוינד, uh, על כל הידע הזה שאתם חולקים. תודה רבה, אילת, ממש ממש תודה. תודה רבה. ותודה לכם שהקשבתם. שיחות באולפן. עם אילת מידן